יש איזושהי תפיסה מוטעית שמלחמת ההסברה קורית ברשתות החברתיות, וזה לא נכון. אנחנו יוצאים מהעולם הדיגיטלי לעולם הזה, לעולם האנלוגי. בזמן שהחבר'ה שלי, אחותי, כולם במילואים, והמינימום המינימום שאנחנו יכולים לעשות זה להראות את התמיכה שלנו בתור ישראלים. מדובר ביוזמה מבורכת של ישראלים שגרים בחו"ל, וכל המטרה שלנו היא להפיץ את הדבר הזה, שכל העולם וכל מקום וכל בן אדם שילך לתדלק, שיחכה לאוטובוס, שילך לקנות מוצרים וביצים במכולת, יראה את הפרצופים של הילדים שלנו ושל המשפחות שלנו שנחטפו. שמים שלטים בכל מיני מקומות, בעיקר ליד סופרים. המטרה זה מן הסתם להעלות מודעות, כי רוב האוסטרלים אין להם מושג מה קורה. אז שיסתכלו וידעו קצת מה העניינים גם בצד השני של העולם. We're in downtown Toronto. We want everyone to know and we let everyone to see all the kidnaps that Hamas and the horror that they've done. אנחנו כבר 3 ימים הולכים ותולים כרזות איפה שאנחנו יכולים. מחוצצים כמובן את הכל בסלטר, כי ראינו שאנשים כל הזמן מנסים לתלוש. אנחנו יוצאים להראות איפה נמצאים החטופים. כל מי שיותר, אנחנו מסבירים לו בצורה נעימה ומכובדת מה בדיוק קרה, מה הולך לקרות ומה קורה ברגעים אלו ממש. יש קבוצות של מכחישים. סטודנטים עשו פה הפגנה אתמול, אמרנו, אז אנחנו מראים להם מה זה. הייתי פה בחופשה עם הבן זוג שלי ועם הילדים, ונתקענו פה בגלל המצב. אז אני יוצאת בלילות ומדביקה את הכרזות. מבחינתי, גם אם מורידים לי, כל יום מגיעים לפה הרבה תיירים חדשים, אז זה משתלם. זה יהיה מלא בעוד כמה דקות. עם ישראל חי. אנשים פה רציניים, עומדים פה על הכתפיים, מרימים. כל הכבוד, סולומון. חייב לעשות משהו, חברים. חייבים, חייבים. Amazing, guys. Absolutely amazing. Everyone watching it. Everyone. Yeah, if it was your sister or your daughter or one of your brother, will you take her out as well? Shame on you. לקחנו את הפורמט של הנהדרים שמאוד איקוני ומוכר פה בניו יורק והפכנו אותו לפורמט חוצות, בעצם פוסטר שניתן להפיץ ולתלות בכל מקום ברחוב. כל משפחות החטופים שהאהובים שלהם מופיעים על המודעות נתנו את אישורם. הם מחכים שנעזור להם. אנשים מפתחים עיוורון לפרופגנדה פוליטית. אנשים עוברים ליד זה וזה לא עושה להם שום דבר. אבל ברגע שבן אדם יוצא מהרכבת בברוקלין, עובר ברחוב ראשי בבונוס איירס, או באיזשהו רחוב בפירנצה או ברומא, ורואה עשרות, עשרות של הכרזות שלנו עם הנהדרים, עם תמונות שונות של אנשים שונים, בצורה מסיבית, יש לזה אפקט מטורף. אין אדם שיכול להישאר אדיש לזה. אנחנו ביחד קמפיין הגרילה הגדול ביותר שידעה האנושות עד פה. בתוך ימים הגענו לכל כך הרבה אנשים שנרתמו, והדפיסו ותלו שלטים, ובאמת הגענו לכל מקום בעולם. אני קמה בבוקר לאלפי הודעות וואטסאפ, מעשרות קבוצות ברחבי העולם, שפתחנו ישראלים שהתגייסו והתנדבו לטובת הדבר המדהים הזה. שיחזרו בשלום הביתה, אמן. אמן. ויבה לישראל, אנחנו ננצח.